יש לנו ברשימה את פארה פארה של אלירן אלבז. אז בוא ניקח את אלירן, אתה תנוח, הוא עם הבוזוקי, אתה גם שר, נכון? אלירן, היום אתה, היום אתה קצת כבוי, אני לא יודע למה. אני אגיד לך למה. אתה בדרך כלל... כיף לי ככה לשמוע את כולם. אני לא רגיל את האמת למוזיקה היוונית ממש הכבדה והטובה, אבל מה שכן, גדלתי על ניקולס. זה אחד התקליטים הראשונים שהיה לי. גם טריפונס שנמצא כאן משמאלי. וכיף פשוט לשמוע, אני פשוט נהנה להאזין. לפעמים צריך גם לשתוק ולשמוע. איזה טרמה הוא עושה לי ככה. אני לא אוסיף מילה. הוא מלווה אותך. אחלה, אירן. אירן קרמי, הגדול, המעבד, המוכשר, שבאמת עושה הרבה הרבה במוזיקה הישראלית. זהו, ישראלית. תודה רבה. אז אנחנו נמשיך עם פארה פארה.
אלירן של הגן הים התיכון. תאי, לא, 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 אלירן אלבז. אתה רואה, יש דור צעיר, אין מה לחשוש בכלל. יש פה דור צעיר אלוף. כל הכבוד לו. אלירן אלבז ועידן סלע. הם ימשיכו את כל המורשת הזאת. אנחנו צריכים את הצעירים, בטח. מה, אני אתחיל להיפגע? אנחנו שולחים לסכנים? לא, אנחנו דור... לא, כאילו... אנחנו דור... בסדר, יאללה, נעביר אותה. אלף שם בשקל. אין כבר יין נשן. זה בעדינות, כאילו. לא יעזור לאף אחד. אנחנו דור הביניים, זה בסדר.